כאן אריק, המאמן האישי שלכם להצלחה באנגלית. מה שלומכם? אני רוצה לספר לכם היום למה בכלל פתחתי באתר הזה שנקרא English Upgrade. מה עניין אותי ומה אני ראיתי שגרם לי בעצם נחיצות של הדבר הזה. למה בכלל עשיתי את זה? אנגלית קודם כל זו אהבה שלי, אני נורא אוהב אנגלית. אני אוהב להשתמש באנגלית בחיים שלי, למרות שזאת לא שפת אם שלי. אבל אני קורא, בוא נגיד, מעל 90% רק אנגלית, אני מאזין מלא לאנגלית, אני לומד הרבה מאוד דברים באנגלית, כלומר, למעשה, אנגלית זאת ממש אהבה שלי. אחת האהבות, כן? ובמשך בערך 8 שנים אחרונות, אני גם מלמד אנגלית, כלומר, אני עוזר לאנשים, גם אלה שרוצים להתקדם באופן עצמאי, וצריכים רק הכוונה, וגם אנשים שרוצים ממש לקבל תוכנית מובנית, ולהגיע לאנגלית טובה תחת פיקוח של מישהו אחר שהוא יותר מנוסה. עכשיו עברו דרכי מאות תלמידים ואני גם ילדים וגם מבוגרים, ואני ראיתי שדבר אחד חסר לכולם, במיוחד למבוגרים שרוצים ללמוד אנגלית, זה בעצם לדעת איך ללמוד אנגלית, איך לגשת לתחום הזה, מה השלבים שאדם צריך לעבור בלימודי האנגלית שלו בשביל להגיע באמת לאנגלית טובה. להרבה אנשים בכלל חסרה מטרה, מה בדיוק הם רוצים בלימוד אנגלית? האם הם רוצים לדבר? האם הם רוצים לכתוב? האם הם רוצים לנהל עסקים באנגלית? אנשים בכלל אפילו לא הגיעו לשלב שהם הגדירו מה המטרה שלהם. עכשיו, אם אנשים לא הגדירו מה המטרה שלהם, איך ניתן לצפות מהם שהם יעשו באמת צעדים נכונים בשביל להגיע לאותה מטרה? לכן, מה שאני ראיתי ש... אני יכול עכשיו לבנות לבן אדם תוכנית ולהגיד לו תעשה את זה ותעשה את זה ותעשה את זה, אבל העניין הוא שאני בעצמי לא אוהב כשאני עושה משהו ואני לא מבין למה אני עושה את זה. אני לא מבין איזה שינוי אני צריך לעבור בשביל להגיע לתוצאה מסוימת, כשמישהו אחר קבע במקומי את הצעדים האלה. למה בכלל, איך זה בכלל יכול להיות? אוקיי? לכן, בגלל שאני לא אוהב להשאיר אנשים ככה בצורה של בורות באיזשהו תחום, אני בעצמי אוהב לדעת כל מיני דברים, אז אני פתחתי באתר הזה ואני כתבתי סדרה מאוד גדולה של מאמרים שכל מאמר עוסק בהיבט מסוים של איך ללמוד אנגלית, איך בכלל אדם מקבל, יודע להבין אנגלית, לדבר באנגלית, להבין אנגלית, לקרוא באנגלית ולהבין את מה שהוא קורא. כל דבר כזה יש לו מרכיבים מסוימים, אוקיי? לדוגמה, דיבור מורכב מכמה מרכיבים, זה קודם כל אוצר מילים. דבר שני זה אוזן מאוד מיומנת בהבנת הנשמע, כי צריך להבין אנגלית מדוברת לפני שאדם מתחיל להפיק את הצלילים ולדבר בעצמו, ועוד כל מיני דברים. קריאה גם כתובה מכמה, גם מורכבת מכמה מרכיבים, כמו לדוגמה גם כן אוצר מילים, יכולת לקרוא מבחינה טכנית, כלומר לדעת חוקי קריאה באנגלית, אוקיי? ועוד כל מיני דברים. לכן, מאוד מאוד חשוב לי שאנשים יבינו שלדעת אנגלית זה מושג מאוד מאוד מעורפל. ותחת המושג הזה שלדעת אנגלית יש המון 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 תת תחומים. ואם אנחנו נקדיש תשומת לב לכל תת תחום כזה, ובאמת נעבוד עם טכניקות ועם השיטות הנכונות בשביל לפתח את אותו תת תחום, אז אנחנו בסופו של דבר נגיע לידיעה של אנגלית. אוקיי? ואם לאדם אין את הידע הזה, הוא יכול פשוט לבזבז המון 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 זמן על כל מיני דברים שהם יחסית חסרי תועלת. כמו לדוגמה, בבתי ספר, תלמידים מבזבזים מלא מלא שנים בכל מיני פעילויות שהם יחסית חסרי תועלת, כמו נניח לפתור תרגילי דקדוק, אוקיי? יש לזה מקום מסוים בכל הפאזל הזה של לימודי האנגלית, אבל זאת לא פעולה עיקרית, אוקיי? או לדוגמה, לקרוא כל מיני טקסטים שהם מעל הראש של בן אדם, אוקיי? זה גם לא יעיל. אדם יכול עכשיו להיות ברמה מאוד מאוד בסיסית ולקחת כל מיני חומרים מאוד מתקדמים או ספרים אמריקאים קלאסיים ולקרוא ולא להבין שם שום דבר, אוקיי? זה גם, והשגיאות האלה זאת שגיאות טיפוסיות עבור הרבה מאוד אנשים, ואז הם כעבור כמה זמן הם לא רואים תוצאות והם מתייאשים והם מתחילים להתאפס בכל מיני רעיונות שאנגלית זה לא בשבילם, שהם כבר מבוגרים מדי וכל הבולשיט הזה, מה שנקרא, אבל זה לא נכון, מכיוון שהם פשוט לא עבדו עם השיטות הנכונות.
אז למעשה האתר הזה הוא מוקדש לאנשים גם שלומדים אנגלית באופן עצמאי, גם אנשים שלומדים במסגרת כלשהי, גם לתלמידים שלי, שיש לי בתקופה הזאת קרוב ל-30 תלמידים, אפילו קצת יותר, באזור המרכז, שרוצים פשוט להבין מה יש מתחת לזה, כלומר, מה זה בעצם אומר ללמוד אנגלית. ואז, אם אדם לומד באופן עצמאי, הוא יוכל ללמוד בצורה יותר יעילה, כי הוא יבין. אם אדם לדוגמה הוא תלמיד שלי, אז הוא יבין יותר טוב מה אני עושה, ואז יהיה לו יותר מוטיבציה לעשות את זה. כלומר, זה בעצם הרעיון. לכן, אני מזמין לכל אחד, אני מזמין את כולכם להיכנס לאתר www.english-upgrade.com. יש את זה מתחת לסרטון הזה, איפה שהטקסט. ובעצם ללמוד איך ללמוד אנגלית. ואני גם ממליץ לכם להירשם לרשימת תפוצה שאני כתבתי לאחרונה סדרה יחסית מקיפה של מאמרים, שכל מאמר נכנס לעומק ומתמקד בטכניקות ספציפית ובהיבטים ספציפיים של לימוד השפה, שזה משהו שממש ניתן ליישם על בסיס יומיומי. והמאמרים האלה נשלחים רק לרשימת תפוצה. ניתן לקרוא הרבה מאוד מאמרים גם שזמינים לכולם, שהם כלליים יותר, כדי שתבינו בכלל מה הרעיון מאחורי לימוד אנגלית. אבל אם אתם רוצים להתעמק יותר, לקבל דברים יותר ספציפיים, פשוט תירשמו לרשימת תפוצה וזה יישלח אליכם ללא תשלום. אז שיהיה לכם יום מקסים והמון בהצלחה בלימודי אנגלית. נתראה באתר. תודה.